עכשיו, ברוך השם, הדור שלנו זכה להתפתחות הטכנולוגיה. אפליקציות חדשות כל יום יורדות לעולם. ואחד ההתקדמויות הכי גדולות זה אפליקציה שנקראת מציאות מדומה. אנחנו צריכים בכל דבר להתבונן במעשה השם. השם הוריד לעולם אפליקציה שנקראת מציאות מדומה, כדי ללמד אותנו שכל מה שנראה בעיניים שלנו כמציאות זה דמיון, זה הכל מדומה. לפעמים נקלעים לקשיים, להתמודדויות, מבזים אותנו, מצערים אותנו, גורמים לנו להתרגז. צריך לזכור, זה הכל מציאות מדומה, זה לא באמת. ברגע שאנחנו לומדים להסתכל על המציאות במשקפיים של אמונה, להכניס אמת בתוך הדמיונות, אנחנו מקבלים את כל הדברים אחרת. יש לנו, אנחנו מקבלים כוחות, יישוב הדעת, דעת נכונה איך להתמודד עם עם המציאות שלנו. לזכור שעכשיו כל המציאות שלנו זה אפליקציה שנקראת מציאות מדומה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.